הייתה לנו תלמידה בכיתה, קראו לה שלי מתוק. המורה הייתה מקריאה נוכחות. עוזר ממני. פה. מתוק שלי. תודה גם את. מני, צא להירשם. הייתי מצביע בכיתה כמו ילד טוב. כן, מני. המורה, יש לי חיקוי שלך. ממש לא, סליחה. אבל המורה, יש לי חיקוי... ממש לא, סליחה. אבל המורה... מתוק שלי. פתאום שומעים תלמידה בכיתה. כן, המורה. במזכירות היו כועסים עליי. למה שוב הוציאו אותך להירשם? כי עשיתי חיקוי של המורה. תעשה לי רגע. ממש לא, סליחה. המזכירות היו נקראות, נהיה דיבור על החיקוי, עד שיום אחד נקראתי לשיחה אצל המנהלת. והמנהלת, בשביל להגדיל את הדרמה, הייתה מפרידה בין מילים. אני שמעתי שאתה עושה חיקויים ועוד של מי? של תרצה. אז אני אומר לך את זה פעם ראשונה ואחרונה. תראה לי גם. ואני כזה, המנהלת, שמת לב שהמורה תרצה כועסת, יש לה משפט אחד קבוע? ממש לא, סליחה. אוי, זה מעולה! אגב, אתה מושעה! כמה דקות אחרי, המנהלת זימנה את תרצה, המורה. תרצה, בואי רגע בבקשה. תרצה, תגידי רגע, ממש לא, סליחה. ממש לא, סליחה. אוי, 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 אוי. תגידי את זה שוב. ממש לא, סליחה. תקשיבי, עוזר ממני, מחכה אותך בול. ממש לא, סליחה.